שלום, וברוכים הבאים למבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, בשידור חי. אני עדיין נמצאת בארצות הברית בסיבוב בין קהילות אמריקאיות של יהודים אמריקאים וישראלים כדי לחבר אותם למאבק, אבל אני איתכם כל הזמן, ובואו נדבר על מה שקרה השבוע בישראל. השבוע עתיד להתברר כאחד מהשבועות החשובים במאבק. השבוע נחשפה התוכנית של הימין הקיצוני המשיחי להשתלט על המאוזים הליברליים בישראל ולהשליט כפייה דתית הדתה, ולמעשה להפוך את ישראל לדיקטטורה משיחית דתית קיצונית. האירוע הזה, התוכנית הזאת, זה חלק מההפיכה המשטרית עבור הקיצוניים. כל חוקי הדיקטטורה ומה שמכונה הרפורמה המשפטית, כל החוקים האלה הם כדי להשליט את אותה הדתה, את אותה כפייה דתית, וכדי להפוך אותנו לדיקטטורה משיחית קיצונית. הם רוצים להגיע לכיכר דיזינגוף, וזה לא רק כסמל, הם רוצים להפוך, ואנחנו שומעים את זה גם בהתבטאויות שלהם, מבחינתם שכיכר דיזינגוף תהיה כולה עם חנויות של תשמישי קדושה, הם מעוניינים להשתלט על המרחב הציבורי, ותפילות בהפרדה זאת רק ההתחלה. עכשיו צריך להגיד, התוכנית המסוכנת הזאת והמטורללת הזאת נחשפה בזכות האזרחים הערניים שביום כיפור לא הסכימו לקבל עליהם את ההפרדה, את ההתנחלות הדורסנית והכוחנית בלב המאוזים הליברליים. אותם אזרחים הם אזרחים גיבורים שלא רק שהם קמו לשמור על ערכי מגילת העצמאות ועל חירות ושוויון והערכים שלנו, אלא הם בעצם העובדה שהם קמו מולם, הם חשפו את העובדה שמדובר בתוכנית סדורה, תוכנית סדורה וזדונית. כשאנחנו רואים את חוקי ההפיכה המשטרית, לכל אחד מהגורמים שמקדמים אותם יש את האינטרס שלו, לנתניהו יש את האינטרסים המושחתים שלו להימלט ממשפט, ולקיצוניים והמשיחיים שיש להם נציגים בתוך הכנסת ובתוך הממשלה, אם בעמדות של כוח, סמוטריץ', בן גביר ושות, אז הם מבחינתם צריכים את החוקים הדיקטטוריים האלה כדי להפוך את ישראל למדינת הלכה דיקטטורית, מושחתת, חשוכה, שתחזיר אותנו לימי הביניים. עכשיו, אנחנו צריכים להגיד, יש להם שיטות פעולה מניפולטיביות שצריך לשים לב אליהן ולא ליפול בפח. הם מייצרים פרובוקציה, ואז ברגע שיש את הפרובוקציה הם מתחילים לשקר ולהוציא עלילות דם על המפגינים, על האזרחים שקמים מול הפרובוקציה הזאת, הכל באמצעות שקרים ועלילות דם, ואז הם מתקרבנים כאילו קרה להם משהו, כאילו תקפו אותם, כאילו אנטישמיות, כאילו דברים שלא קרו, דברים שאין להם שום תיעוד, ואז תחת ההתקרבנות הזאת הם מקווים להפיל בפח כל מיני תמימים שיסיתו כדי להסיט את האש נגד המפגינים ולייצר בקיעים במחאה. וצריך להגיד שזאת מלכודת שנופלים בה לפחות חלק מהפוליטיקאים. ראינו למשל את ההתבטאות של גנץ השבוע ועוד אחרים. אנחנו צריכים לשים לב ולחשוף את השיטה. הם מייצרים את הפרובוקציה, ואז הם משקרים לגבי מה באמת קרה, כשאין לזה תיעוד. הספרי המחזור היחידים שראינו שנקראו, זה בכלל בכותל על ידי אורתודוקסים, ולא באירועים האלה. לא, אין לנו שום תיעוד של אלימות, אף אחד לא הביא תיעודים לדברים האלה. אז הם בעצם משקרים, מתקרבנים, תוך האשמות של אנטישמיות ועוד עלילות דם כלפי המפגינים, והכל כדי להפיל בפח את התמימים, כדי לנסות למשוך לצד שלהם את אותם תמימים כמו גנץ ואחרים, ולהסיט את האש נגד המפגינים ולנסות לייצר בקיעים במחאה. עכשיו אני רוצה להגיד, זה היה שבוע לא קל במחאה, אבל תשימו לב, א', קטן עלינו המניפולציות, המניפולציות האלה שקופות, ואף אחד לא יבלבל אותנו, זה דבר ראשון. דבר שני, אני צריך להגיד, רוח המאבק היא חזקה יותר, יותר מכל מניפולציה שקופה, יותר מהקיצוניים, יותר מהמושחתים, וגם אם יש רגעים כאלה או אחרים במאבק, זה, אתם יודעים, המים זורמים, אנחנו נחושים, הרוח של המאבק היא כל כך גבוהה, ואנחנו כל כך רואים רחב, גבוה ורחוק, שגם ניסיונות לטלטל אותנו לא יצלחו, ואנחנו נצא מכל אירוע כזה יותר חזקים, יותר נחושים, יותר מחוברים ויותר מפוקסים. אז נגיד לכל הקיצוניים שחושבים שהם יוכלו להפעיל עלינו את המניפולציות האלה, שכחו מזה, אנחנו רואים רחוק ורואים צלול ורואים מפוקח, וזה לא יקרה. עכשיו צריך להגיד,
אנחנו מדברים על חלק אחד של ההפיכה המשטרית, שזה החלק של הניסיון להשליט פה מדינה דתית, משיחית, קיצונית, וזה כמובן משתלב עם מזימות הדיקטטורה באמצעים משפטיים של יריב לוין. ותשימו לב איך יריב לוין נתפס בשקרים. ראיון לטלי מורנו בחדשות 11, אנחנו רואים בכאן 11, אנחנו רואים שהוא טוען שלבגץ אין סמכות בכלל לדון בחוקי יסוד, בחוק הנבצרות וכו'. וכאשר טלי מורנו מאמתת אותו, סליחה, על בסיס איזה חוק אתה מדבר, הוא מתחמק ולא נותן לה תשובה, כי אין כזה חוק. להפך, החוק בוודאי שתומך בסמכותו של בגץ להתערב, וגם הפסיקה שהתפתחה אחר כך, שמתווה את הדרך איך לעשות את זה, באילו מבחנים ובאילו תנאים. זאת אומרת, יושב שר משפטים ומשקר בטלוויזיה רק כדי להעביר את החוקים המושחתים והדיקטטוריים שלו. ואנחנו צריכים להגיד לעיתונאים, תמשיכו לחשוף, תעשו פולו-אפ על הרעיון הזה עם טלי מורנו, ותמשיכו אתם ללחוץ בכל רעיון שאתם מעלים לשידור את הדיקטטורים המטורללים האלה, תעלו אותם לשידור ותאמתו אותם. אין שום בסיס לטענות שלהם. הם מעוותים את מושגי היסוד בדמוקרטיה, הם מעוותים את מושגי היסוד בהיגיון, והם מנסים לעשות את זה, כי ההפיכה שלהם, לא רק שהיא לא מוצדקת, היא הפיכה שמבוססת על שקרים. הם מוכרים לציבור שקרים כדי להעביר את זה. ואנחנו צריך להזכיר, המאבק הזה הוא מאבק ברחובות, אבל הוא קודם כל מאבק על התודעה. והתפקיד שלנו זה להמשיך ולהאיר את השקרים, להאיר באלף את השקרים ולחשוף אותם ולהסביר לציבור מהי האמת. האמת היא שבגץ מוסמך לדון מחוקי יסוד, בגץ מוסמך להגביל חוקי יסוד, בגץ מוסמך אפילו לבטל חוקי יסוד. ככה זה היה, ככה זה, וכל דיבור אחר הוא שקר. לכו תקראו את החוק, לכו תקראו את חוק יסוד השפיטה, לכו תקראו את איך התפתחו חוקי היסוד, ואיזה מנדט בעצם קיבל בגץ מהמחוקקים, מנבחרי העם, מחברי הכנסת. וכל מי שעכשיו מנסה להשתמש לשווא ברצון העם משקר, כולל יריב לוין, שיושב ומתראיין בארץ ובעולם ומנסה לבוא ולומר, זה רצון העם, זה רצון העם, מה אנחנו, פתאום יש מחאה, מה היא תגיד מה לעשות? אז לא, אתם לא נבחרתם על זה, לא קיבלתם מנדט לעשות את זה, לא אמרתם שאתם הולכים לעשות את זה. הליכוד הסתיר את התוכניות המטורללות האלה מהציבור שלו, ועכשיו הוא בא ומעוות את כל מושגי היסוד של הדמוקרטיה ומנסה לטעון שכאילו העם רצה דיקטטורה. לא, העם לא רצה דיקטטורה, העם לא רצה לשנות את ה-DNA של המדינה לדיקטטורה הלכתית, משיחית, דתית, קיצונית, מטורללת, שלפחות שליש מהמצביעים של הליכוד מסתכלים בזעזוע ובהלם על מה שקרה ומה שנהיה מהמפלגה שלהם ומה שקרה לפתק הבוחר שלהם, שלא לדבר על כך ש80% מהציבור מתנגדים לחקיקה חד צדדית. 80% מהציבור מתנגדים למה שקורה כאן. ובגלל שאלה העובדות, ובגלל שזה המצב, אז גם הקיצוניים וגם המושחתים מנסים לעשות כל מיני מניפולציות כדי לקחת את הגוש הזה, שהוא גוש שהוא הרוב המוחץ בציבור, ולנסות לייצר קרעים ולנסות לייצר בקיעים ולנסות לעשות כאן כאילו מלחמות בין דתיים לחילונים, כשאין פה מלחמות בין דתיים לחילונים. יש כאן מאבק בקיצוניים, במושחתים, באנשים שבדורסנות וכוחנות ואלימות רוצים להשליט במרחב הציבורי מין משטר אייתולות יהודי של בשם היהדות, לשווא נושאים את שם היהדות, לשווא נושאים את ערכי היהדות, ולוקחים את זה רק כדי להשליט כוח, כדי לקבל שליטה לתוך החזון המשיחי המטורף שלהם. זהו האירוע, ואני שוב אדגיש, שפו ענק לכל האזרחים הגיבורים שהיו ערניים לראות את זה וקמו כדי לעצור את זה, ובעצמם, בגוף, בשטח, באו והציבו גבול לכוחנות ולדורסנות ולניסיון להתנחל בכוח, בלב תל אביב ובלב מאוזים ליברליים. שפו לאזרחים הגיבורים האלה, ואנחנו נגיד, זה יימשך. אם מישהו חושב שהעובדה שהיה שבוע שהייתה בו טלטלה כזאת או אחרת בתוך המחאה, לא הבנת. אנחנו גדולים מזה, אנחנו חזקים מזה, אנחנו מאוחדים, אנחנו חזקים ונחושים, וההפיכה המשטרית הזאת תעצור ותעצר על ידי האזרחים המדהימים, וזה יקרה, ואנחנו נמשיך, ואף אחד,
אף אחד לא יוכל להוריד את רוחנו, כי הצדק לצידנו, האמת לצידנו, ערכי החירות, השוויון וכל ערכי מגילת העצמאות לצידנו. זה עם שקם, זה עם שהתעורר, והוא נלחם על הדבר הצודק ביותר, על מדינת ישראל יהודית ודמוקרטית, על מדינה חופשית וטובה לכל אזרחיה ולכל מי שחי. בישראל. אז אני מכאן שולחת חיזוקים לכל האזרחים להמשיך להיות עם עיניים על הכדור. אנחנו נמצאים עכשיו בחג סוכות, מיד אחרי החג תתחדש גם מושב הכנסת צפוי להתכנס שוב, ואנחנו אמורים להיכנס למושב כנסת חדש, החקיקה תתחדש, הם ינסו להמשיך להעביר את חוקי הדיקטטורה כשעל הכוונת זה החוק לשינוי הרכב ועדה למינוי שופטים, יהיה רוב כזה, יהיה רוב אחר, שוב המניפולציות, שוב השקרים, אנחנו רואים את זה, זה שקוף, ואנחנו נמשיך לחשוף את זה בפני כל הציבור, כדי שכולם יבינו מה המזימה, וכדי שכולם יבינו שזה המאבק של חיינו, זה המאבק של חיינו, ואנחנו ננצח. עד כאן, מבזק חדשות הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, דרישת שלום מארצות הברית, מהקהילות המדהימות של המחאה שיש כאן, הם מחזקים אתכם בלב ענק, הם כל הזמן חושבים איך לעזור, איך להתגייס, איך לחזק, איך לתרום, איך לסייע. אנחנו צריכים להדק את הקשר שלנו, גם עם הקהילה היהודית בארצות הברית, גם עם קהילת הישראלים בארצות הברית. ככל שאנחנו יותר גדולים בארץ ובעולם, אנחנו כוח יותר חזק שיכול יותר מהר ויותר עמוק להשפיע ולייצר מציאות טובה שתצא מכל המשבר המטורף שבו אנחנו נמצאים. אז תמשיכו, שידור חי מההפגנה בקפלן יהיה גם הערב אצלי בפרופיל, בפייסבוק, בטוויטר וביוטיוב, ועוד עדכונים ככל שאוכל בין הג'אגלינג שאני עושה בין היבשות. תהיו טובים, תעשו טוב, להתראות.